אנחנו מצפים להעסקה ישירה. תודה רבה לשניכם, מרטין וילר מקו לעובד ועינת אברהמי. תודה רבה. תודה רבה. האם אנחנו קרובים ליום שבו לא נצטרך לרכוש דבר ונוכל לייצר הכל בעצמנו? בגדים, נעליים, צעצועים, רכב, נשק ואפילו חלקי חילוף לגוף האדם. הכל יגיע אלינו באמצעות מדפסות תלת מימד. המהפכה הזאת כבר לבטח החלה, קוראים לה המהפכה התעשייתית השלישית. האם היא טובה לנו? איתי באולפן דוקטור רועי צזנה, חוקר ביחידה לחיזוי טכנולוגי וחברתי באוניברסיטת תל אביב, ורועי קידר, מנכ"ל מכון ראות. שלום לכם. שלום, שלום, תניה. שלום. אני אומרת, דוקטור צזנה, מה קיים, אני אומרת שהמהפכה החלה, ואותך אני רוצה לשאול מה באמת כבר קיים במעבדות. עוד לפני שזה מגיע אלינו הביתה. מה יש בשטח? המהפכה כבר החלה ויש דברים נפלאים במעבדות. יש מדפסות שמדפיסות חלקי חילוף לגוף, עדיין בשלבים מאוד התחלתיים, אבל כבר קיימות. החל מכבדים זעירים וחלה בתחליפים לעצמות. יש מדפסות בחברות הגדולות שמייצרות חלקי חילוף לרכבים ולמנועים ועושות את זה יותר טוב מהמכונות שיש כיום. ויש את המדפסות המעניינות ביותר לדעתי שאפשר לשים אותן בבית של כל אחד ואחת מאיתנו, והמדפסות האלה ייצרו עבורנו החל מפסלונים וחלה בכלי אוכל ובידיות לדלתות. אז רועי, זה בעצם מהפכה של ייצור עצמי, אותן מדפסות תלת מימד. איך זה הולך להשפיע על האנושות? על ההתנהלות שלנו בעולם. כן, אז זה משפיע כבר כעת. אנשים הופכים מלהיות צרכנים, כמו שהתרגלנו ב-200 שנה האחרונות, להיות צרכנים ויצרנים כאחד. כל אחד יכול לקחת משהו, לעצב אותו, לגשת לכלים האלה שהם לא מאוד מתוחכמים, והם יחסית פשוטים להפעלה, ובסוף לייצר. זה יכול להעביר גם עושר ממקומות שבהם התרגלנו רק לייצר, למקומות שבהם יש גם עיצוב ותכנון. לכן עושר יכול לעבור מהמזרח למערב. למהפכה הזאת יש המון השלכות כלכליות וחברתיות. היא נותנת לכל ילד בעצם, ילד בזמביה, שאנחנו נותנים לו את החינוך הנכון, יכול להיות מהנדס, יכול לקבל מדפסת כזאת לידיים, ולעשות דברים שכל מעצב וכל מהנדס בעולם המערבי יוכל לעשות גם כן. אנחנו בעצם מחלחלים, נותנים את הטכנולוגיה לידיים של ההמונים. אבל רועי, אני רוצה לשאול אותך אם זה לא גם מעלה שאלות מוסריות, איפה הפיקוח, איפה המגבלות, פתאום הכל פתוח ואולי זה גם מסוכן. כן, טליה, זה מעלה שאלות מוסריות ושאלות של מדיניות כבדות. והשאלה פה, השאלה במובן שלנו כישראל, עד כמה ישראל ערוכה על המהפכה הזאת, מהפכת היצור העצמי. ניקח למשל נושא כמו קניין רוחני או מדגמים. איך אפשר להגן או לאכוף מדגמים שכל אחד בבית שלו יכול לייצר? והיבטים של מכס, הרי כבר לא יעבירו מוצר במכס אצל פקיד המכס בגבול, אלא ישלחו קובץ ממקום אחד למקום שני, ומישהו יקבל את הקובץ הזה וידפיס מוצר. מעבר לשאלות של בטיחות והבטחה וסטנדרטים, כל אלה שאלות מדיניות כבדות, שהשאלה עד כמה ישראל ערוכה בעצם למהפכה הזאת. הנושא הזה עכשיו נכנס במיוחד לכותרות, כי עכשיו מדפסות נהיות כל כך פשוטות לשימוש, שגם בן אדם מהרחוב יכול להשתמש בהן, ויש כבר רעיון שמתחילים להוציא אותו אל הפועל למכונת צילום בתלת מימד. אתה תכניס פנימה מיניאטורה או תכניס פנימה איזשהו תכשיט, והמכונה תצלם לך אותו מכל הצדדים ותדפיס לך אחד חדש כזה. עכשיו, במצב הזה, איזה זכויות יש לאומנים שיוצרים את המיניאטורות, את הפסלים, את כל הדברים האלה? אבל אתם מעלים שאלות של מיסוי ושאלות של רגולציה ופיקוח, ואני שואלת לכם שאלות אפילו של מותר ואסור. כלומר, רועי, אתה מדבר על, ממכון ראות, על איך החברה בעצם מתאימה את עצמה לפיתוחים טכנולוגיים. מה עושים בהקשר הזה? טכנולוגיה, או כל טכנולוגיה, ובמיוחד טכנולוגיה הזאת, היא מתפתחת. קשה מאוד לעצור אותה. ההתפתחות שלה היא במובנים מסוים אקספוננציאלית. היא גדולה. המדיניות לוקח לה זמן להתרגל ולהסתגל ולהתאים את עצמה לאיפה שהטכנולוגיה הולכת. כמובן שיש שאלות מוסריות. על שאלה של ייצור אקדח, שזה תפס את הכותרות בחודשים האחרונים, אפשר לייצר גם אקדח במדפסות האלה בבית הפרטי. זאת שאלה שצריך להתמודד איתה, ויש פה שאלות של הבטחה וביטחון, ואני מניח שיתמודדו איתה בו ביום, זה לא פשוט. אבל יש פה הרבה דברים טובים שקורים בטכנולוגיה הזאת. רועי צזנה דיבר על חלקים לגוף של אדם. יש פיתוחים לאנשים עם מוגבלויות שאדם יכול לחוות בעצמו, בן משפחה שלו או קרוב שלו, אדם עם מוגבלות, ולייצר לו פתרון או מענה לצורך בסיסי שקיים. דוקטור צזנה, הכל בר ייצור בסוף? לא, לא הכל בר ייצור. מה לא? בוא נתחיל לדבר, אני לא יודעת מה, בסוף יהיו מדפסות שייצרו לנו אהבה. איפה זה נעצר? תמיד, תראי, קודם כל חשוב להבין שהמדפסות, במיוחד בעשור או שניים הקרובים, לא עומדות להחליף את פסי הייצור לגמרי. יהיו חפצים שיהיה עדיף לייצר עדיין בסין ובהודו, וזה יהיה עדיין יותר זול. לא צריך לדאוג מזה עד כדי כך.
מה שכן, יותר ויותר חפצים באמת ניתן יהיה ליצור, אם לא בבית שלנו, אז במרכזי הדפסה שיהיו במרכזי ערים. ובדרך הזאת אפשר יהיה, כל בן אדם יוכל לשלוח למרכזי ההדפסה את התוכניות של הבת השימים שלו, וקדימה, שיהיה ייבצר. אתם נראים לי שניכם נורא זוהרים ומאושרים, ואני איכשהו מקבלת את זה בחשדנות ובסקפטיות, ועם לא מעט חששות. כלומר, יש בזה משהו קצת מאיים. זה מייתר אותנו מעט. כל מהפכה טכנולוגית תמיד מילאה את האדם בחששות. אין דרך מסביב לזה. כל שינוי טכנולוגי דרסטי משנה סדרי עולם. עכשיו, השאלה היא מה אפשר לעשות. אני לא אומר שאנחנו לא חוששים, אני לא אומר שאנחנו לא פוחדים. אנחנו יודעים שיש בעיות. צריך לטפל בהן, צריך להתמודד איתן, צריך להיערך אליהן, ואנחנו רוצים ומקדמים את זה שהממשלה בישראל באמת תיערך לקראת הטכנולוגיה הזאת. רואי, איך אנחנו באמת אמורים להיערך? אנחנו צריכים... אתה דוקטור צזנה, ככה הצלחתי להבחין ביניכם. אז תראי, יש פה שאלה שמה הממשלה עושה, ואנחנו בעבר, ישראל דווקא ידע בעבר, כאשר היא הזיעתה מהפכה או גל גדול של טכנולוגיה, והיא נערכה בהתאם, היא ידע לנצל אותם. ככה היה עם התעשיות הביטחוניות, או עם התפתפות בתחום החקלאות, או עם תעשיות הבריאות. יש פה שאלה כמה... כמובן עם תעשיות ההייטק. ותעשיות ההייטק. יש פה שאלה כמה מדינת ישראל ערוכה כיום למהפכה הזאת, בתחום הרגולציה, בתחום ההשקעות, בתחום מה היית רוצה שיקרה? מה זה אומר להיערך? בראש ובראשונה, הייתי רוצה שיקרה מה שקרה במדינות אחרות כמו בריטניה, סין, סינגפור, שתהיה תוכנית לאומית לאיך מתמודדים עם מהפכת הייצור העצמי. תוכנית כזאת צריכה לבוא ברמה הממשלתית, יש הרבה מאוד גופים שיכולו לתמוך, כולל המקום שממנו אני בא, שיכולים לתמוך באיך עושים מדינית לאומית בתחום של מהפכת הייצור העצמי. משמה הגוף והמגזר העסקי יסתגל ויתאים את עצמו, ויש לנו גופים מובילים גם בישראל בתחום הזה, מחברת המדפסות המובילה בעולם סטרטסיס לגופים אחרים, שאנחנו, יש לנו יכולות טבעיות להוביל את המהפכה הזאת, והכל שלה, איפה הממשלה, תיתן את היד המכוונת שתוכל להוביל גם את השוק. תודה רבה לשניכם, דוקטור צזנה ורועי קידר.